אלומות נולדה כצורך מאוד מאוד גדול בתוך התקופה הנוכחית. עולם הוראה שמשתנה בצורה דרמטית מכריח אותנו למנהיגות גדולה שתוביל שינויים. אלומות זה סיפור הצלחה, והעדות לכך זה התהליכים שאנשים יושבים, מתכללים, שומעים עצות, הופכים להיות הרבה יותר פעילים בתוך שדה החינוך שמשווע לאנשים שיקחו את המושכות ויניעו את התהליכים קדימה. תוכנית אלומות זאת מתנה של יכולת לצאת קצת מהשגרה, לראות דברים במבט על. יש פה משאב אנושי בלתי רגיל, תמהיל שמורכב מכל קצות הקשת הישראלית, יוצר איזושהי פלטפורמה לרעיונות, לדעות, שאני בעולם שלי, בבועה שאני נמצא בה, קצת קשה לי מאוד להיחשף אליהן ביום יום. אני חושב שחלק המשמעותי ביותר הוא בהיבט של קשרים ומרחב חברתי מאוד גדול שילך עם המחזורים הבאים, ונוכל להיות איזשהו קאדר של קבוצה מאוד איכותית. הנה כבר נוצרו לי קשרי עבודה שמובילים לעשייה יותר אפקטיבית, זה באמת מפרח יקר מפז. מבחינתי אלומות זאת הזדמנות להכיר לעומק את כל תחום הכשרת המורים. אני בסוף כל סמינר כזה יושבת עם עצמי וחושבת איזה שינויים אני עוברת, ומרגישה שאני מתפתחת מכל מפגש ומפגש. אנחנו נמצאים במקום גם מגובש, גם אנחנו מתחילים לסלול את הדרך לקראת תהליכים שנעשה ביחד. נחשפים לפן הרחב של מה זה נקרא להיות בעל תפקיד בכיר בתוך מוסד להשכלה גבוהה. זה נותן פרספקטיבה, זה גורם לך לחשוב מחדש על איך אתה רוצה לעצב את פיתוח הקריירה שלך בתוך המוסד שלך. אנחנו נפגשים כאן אנשים מכל המכללות בארץ, מתפקידים שונים, מאוד מגוונים, והשיח הזה הוא מאוד מעשיר גם את התפיסה וגם את הראיית האופק, לאן אנחנו רוצים ללכת. עבורי זה פתח איזשהו אופק להסתכל גם דרך חדשות אחרות על מערכת חינוך שאני לכאורה מכירה, אבל בעצם הכרתי אותה גם מפרספקטיבות אחרות. היום יש לנו אירוע שיא של תוכנית אלומות. החלום הוא שהמיזמים שצצים פה יבואו לידי ביטוי החל מהשנה הבאה כבר בתהליכי הכשרת המורים. ואני בטוחה שתוך כדי תוכנית אלומות ובעיקר תוך כדי היישום של המיזמים שלכם, עיצוב הזהות המקצועית שלכם ישתנה ויתפתח יותר ויותר. הייתי אז בשיא הפרעת האכילה שלי, היא הייתה הראשונה לזהות ולהושיט לי יד שהייתי כל כך צריכה. אם אנחנו רוצים ליצור עולם חדש של מורים שרואים הוליסטי את התלמידים שלנו, אנחנו צריכים כבר בהכשרת המורים להתייחס את זה. ראיתי חשיבה עמוקה. אנשים יכולים לקחת את כל הרעיונות ולגבש מהם תוכנית עבודה מצוינת. יש כאן חיבור ישיר לצרכים אמיתיים בשטח. והיכולת לסמן בתוך מרחב כל כך גדול של עשייה אזורים שהם טעוני שיפור עם פתרון קונקרטי, זו מנהיגות לשמה. כשיש לך פרספקטיבה רחבה על עולם החינוך, יש יותר סיכוי שלעמיתים שלנו יהיה את הכוח להסתכל על הזרימה הזאת ולהגיד אנחנו משנים את כיוון המים.